שבת קודש פרשת ראה, ובפרשת השבוע שלנו אנו קוראים 3 פרשיות בתורה על אנשים שמסיתים אותנו לעבוד עבודה זרה. הראשון, כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום, קם נביא, עושה אותות ומופתים, ואומר בשם השם ללכת לעבוד עבודה זרה. אומרת התורה שאסור, לא תשמע אל דברי הנביא ההוא, כי מנסה השם אלוהיכם אתכם. פרשה שנייה, פרשת המסית. כי יסיתך אחיך בן אמך, חבר שלך, רעך כנפשך, בוא נעבוד עבודה זרה. אומרת התורה לא תובע לו ולא תשמע אליו ולא תחוס עינך עליו, אסור לך להקשיב לו כמובן, ולא לעבוד עבודה זרה. פרשה השלישית מדברת על עיר הנידחת. כי יקומו אנשים בני בליעל מקרבך וידיחו את יושבי עירם. הדיחו אנשים, עיר שלמה בעם ישראל, לעבוד עבודה זרה. אומרת התורה כמובן, הכה תכה את יושבי העיר ההיא לפי חרב. 3 פרשיות, 3 סוגי מסיתים. התורה כאן מדברת על 3 אבות טיפוס של אנשים שעלולים להסית אותנו מדרך הישר. הראשון, כי יקום בקרבך נביא. מה הכוונה? ישנו אדם שהוא מורם מעם כביכול, אדם, איזה מדינאי גדול, או איזה הוגה דעות, או איזה אדם שעלול לסחוף אחריו הרבה אנשים, להסית אותך מדרך הישר. אומרת התורה, דבר ראשון, אתה לא שומע לו. דבר שני, כי יסיתך אחיך בן אמך. אולי זה בן משפחה שלך, אולי איזה חבר שלך, שהוא עלול לקחת אותך הצידה, לעשות דברים לא טובים, לא תובע לו ולא תשמע אליו. דבר שלישי, יש הרבה אנשים, יש דעת קהל, יש איזה מודה, כולם עושים דברים לא טובים. שים לב, אל תעשה כמו כולם, תהיה נאמן לעצמך, תהיה נאמן לאמת שלך, תהיה נאמן למידות שלך. ולכן אומרת לנו התורה, יש 3 דברים, 3 אבות טיפוס של מסיתים שאנחנו צריכים לדעת, ללמוד, לא להיות מושפעים מהם. התורה הקדושה מלמדת אותנו שאנחנו צריכים להיות כמו אברהם אבינו. אברהם אבינו היה מצד אחד של העולם, כשכל העולם נמצא בצד השני. אברהם אבינו, האבא הגדול שלנו, לימד אותנו שיש לך את האמת שלך הפנימית, תלך איתה. אפילו אם כולם נגדך, תדע לך שגם אם האמת שלך היום אולי חלשה, אבל בסופו של דבר היא תצא לאור. ולכן אתה כבן בנו של אברהם אבינו, עליך להחזיק באמת, כי בסוף האמת תנצח. שבת שלום. בסייעתא דשמיא הגדולה סיימנו השבוע את אירועי בין הזמנים עם כ3,000 משתתפים באירועים. נפתח בתודה למנהל היכל התרבות מר אילן גרזי ולצוות היקר שלו. ברגעים אלו נזכור את אחינו אשר נמצאים בצרה